לא, לא הבאת לי אותו, איך אני אקח אותו? אמרה לך מה אני אקח? אמא שח! אני רוצה את הבובות שלי, רואה. אמא שח! במכוניות האלה שמים בובות קטנות ואז הן רואים. אה, תודה על מה חשוב. אני לא יודע את זה קצת, אני לא יודע את זה קצת. קורן, את הפיתה שלך מוכנה? צריך להיכנס כאן בזהירות להרים אותה. גז יותר עדין, לא מכות גז, כי אז אתה מאבד אחיזה. אני לא מצליח את זה. נכון, אני אעשה אותו. אתה כבר איבדת אותו. זה קשה, תשמע, אבל עברנו את זה. אני ואיתמר עברנו את זה עם השיא אחד שלנו. זאת אומרת שזה אוויר. יפה מאוד. נכון? בשקית פה שעל הדשא, על האדמה. אפשר גם פיצה? ניסינו אותם אתמול בשטח, היום הבאנו אותם הביתה למסלול זחלנים לבדוק אותם עוד קצת. זוג מכוניות, חבל על הזמן, מתוך הקופסה עשו עבודה נהדרת, ממש נהנינו איתם אני ואיתמר, גם האנשים שהסיעו אותם איתנו בשטח. ממש נהנו מהרכבים האלה. אלמנט. הספורט אדישן, מחוץ לקופסה, פשוט נהדרות. אני קניתי את שני אלה בשביל פרויקט, אני אשתף אתכם בפרויקט בסרטונים הבאים, אבל המכוניות האלה ממש ממש הפתיעו אותי, מתוך הקופסה עשו עבודה נהדרת, ואני ממש נהניתי איתם. פתיחת קופסה, הסעה של שתי מכוניות מאלמנט, הספורט אדישן. אני קניתי, רכשתי את שני אלה בשביל פרויקט מסוים, נראה לכם בסרטונים הבאים. אני כיף, מקווה שאתם צופים בערוץ שלי. שתפו, סמנו בלייק, תגיבו בתגובות. שלום.